יצא יעקב מבאר שבע וילך הרן, ויבקע במקום וילן שם גבעה השמש, ויקח מאבני המקום ויעשה מראשותיו, וישכב במקום ההוא, ויחלום והנה סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה, והנה מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו, והנה אדוני ניצב עליו ויאמר אני אדוני אלוהי אברהם אביך ואלוהי יצחק הארץ אשר אתה שוכב עליה, לך אקננה ולזרעך. Okay, party people in the house. ישן וחולם על סולמות